みなさんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。エルカトマムタクシルトマス。エジカトゥフポ、モコモコトマス。トマス and friends, מי חברת heart, וואו. אז תומאס מאוד מאוד פופולרי ביפן, כל הילדים מתים על תומאס, אחד הסדרות או דמות מאוד מאוד אהובה עליהם. בעיקרון ילדים ביפן, במיוחד בנים, אוהבים רכבות מאוד. אז הם בקטע של הרכבות. אז עשו ערכת ממתק, שאני דווקא מתרגשת להראות לכם. אז ככה זה נראה מהצד, ככה זה נראה פה, וככה זה נראה פה. אז פה נראה מדבקות, זה יהיה מעניין. ובואו נפתח. קיבלתי חלקים של תומאס שאני צריכה להרכיב בצבע כחול, ויש לי פה יאה קטן. אוי, זה חמוד. אז קיבלתי מדבקות שאפשר לרשום את השם שלך, כתוב נאמאה, שזה אומר שם. שני שקיות של אבקה, וקיבלתי קש. שלב הראשון, בוא נחבר את תומאס. אז הנה תומאס, ככה הוא נראה, בוא נראה לכם את הפנים שלו. ככה הוא נראה מקדימה, מהצד ומאחורה. זה הצד השני שלו. הוא כולו בצבע כחול. ועכשיו אני הולכת לקחת את השקית הכחולה. אני אפתח אותו מהצד, כי יש צ'ופצ'יק מיוחד תמיד לפתוח את זה. אז פה שמים את האבקה. מאוד קשה. זה מאוד מלכלך. וואו, זה קשה. ופה שמים את המים. עכשיו, אחרי ששמתי את האבקה, אני מנסה לערבב כמה שיותר. אז כל הקטע שיוצא קצף, וזה כאילו העשן של תומאס. לא יודעת כמה הערכה הזאת היא טובה, אבל ככה זה נראה. בוא נשתה. היה כתוב שזה יוגורט, וזה יוגורט מאוד חמוץ. אז מישהו אוהב יוגורט חמוץ, יאהב את זה. אבל זה לא טעים. לא יודעת אם זה אחד הערכות הכי טובות, אבל היה כיף לנסות לפחות. רוב הערכות האלה בדרך כלל די מבלגנות, אבל צריך להשתמש בשולחן שלא אכפת לכם ללכלך אותו, וגם כל המים יצא. אז תומאס עשה פיפי. אוקיי חברים, אני מקווה שנהניתם מהערכה הזאת. אני ראיתי אותה לפני כמה זמן ואמרתי אני חייבת לעשות את זה כי זו ערכה חדשה. אני לא יודעת עד כמה היא מוצלחת, היא עושה לי פה מלא בלגן מהרגיל, והיא לא כזאת טעימה, אבל בכל מקרה, תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אל תשכחו לשים תגובות בתיבת המידע, רוצים לרשם עליי בסנאפצ'אט, אינסטגרם, כמובן, כל הכישורים בתיבת המידע גם שמה. ואם אתם רוצים לראות עוד סרטוני ערכת ממתק, בוודאי, ירשמו לערוץ, וזהו. ג'נה! אז ככה נראה קופסה מהצד, וככה מאחורה, מראים לכם איך מרכיבים אותה. וככה זה נראה פה מהצד עוד הפעם, ואומרים מה אפשר לעשות עם זה אחרי זה. אפשר להשתמש בזה אחרי זה בתור מחזיק סוכר. או...